ג'וליאט, אני צריך לספר לך משהו. מה, אהובי, מה? אין לי סוס! יש לי סוס פוני! אני לא מאמינה שאתה עושה לי את זה. אני שונאת אותך. איכס, אני שונאת אותך. בבקשה, ג'וליאט, תזרקי אותי, אני אוהב אותך! לא, אני לא אסלח לך. בבקשה, ג'וליאט, אני אוהב אותך, אל תעשי לי את זה! אחרי כל הדברים שעברנו ביחד! מה כבר עשינו ביחד? קילפנו אבוקדו בחושך? גם... וגם זה היה מסכנה. מה עשינו? כלום? הייתי שיכורה. לא. אבל ג'וליאט, בבקשה, עזבי את זה, אני אוהב אותך, תחזרי אליי, אל תעשי לי את זה! לא, אני כבר לא אוהבת אותך, תראה מה אתה עושה לי, אפילו תחת אין לך. אבל יש לי תחת חמוד! עזבי את זה, ג'וליאט, בבקשה, אני אוהבת אותך, אל תעשי לי את זה! לא, רוברט, לא. או, ג'וליאט! רוברט. או, ג'וליאט! רוברט. ג'וליאט! רוברט. ג'וליאט! רוברט. ג'וליאט! רוברט, רוברט. ציצי! לסבית. אמא שלך! מה אמרת? מה את אמרת? I'm a dragon ball Z! טוב, אז אנחנו עשינו את רוברט וג'וליאט. אני הייתי אני, זאת הייתה סערה, וחובות אתכם פיס. ביי. פיס. And love.